מה הבעיה? כי אלימה בתוך פנים. אבל מה הבעיה בזה? לא הבנתי. לא הבנתי עדיין מה הבעיה. לדעתי זה בעיה. אני מסכים, אני מסכים שלדעתך זה בעיה, לכן את אומרת שזה בעיה, אבל אני שואל למה. כי זה פוגע. במי? בו, מה זה פגע בו? לא הבנתי עדיין מה זה פגע בו, שאחר כך מתחרט על זה? ואם הוא לא מתחרט על זה, זה פוגע בו? אם הוא לא יכעס, אם הוא לא יכעס, או אם הוא יכעס בצורה נכונה, הוא לא יתחרט על זה, נכון? אז לא תהיה בעיה, נכון? אבל אני אומר שיש עוד אופציה, שאם הוא יכעס ואחר כך זה לא יתחרט על זה, אז זה גם אין בעיה. אז לדעתך זה בסדר שאנשים יסתובבו ברחובות ופשוט כאילו יהיו אלימים ופחונים? מה את חושבת? לפי מה שאתה אומר, כן. אולי. אני שואל מה את חושבת? לדעתי לא. למה לא? גם לדעתי. כי לאן נגיע? לא, מה אכפת לאיפה נגיע? לאיפה שנגיע בכל מקרה. בסוף בכל מקרה כולם ימותו. לאן נגיע באמת? לשואה גרעינית, נכון? אז כולם ימותו, נכון? במוקדם או במאוחר כולם ימותו. אז מה הבעיה? אז מה אתה רוצה להדליק אצל העולם יותר מוקדם? אני לא יודע, אני רק מנסה להבין. אני מנסה להבין, תבין משהו. אם אני לא אתן ייצוג למה שאמר, לדעה שאני אומר עכשיו, לעולם אתה לא תוכל להיות בטוח שההפך של זה נכון. נניח שמה שאנחנו אומרים עכשיו, ההפך שלו נכון, אבל אם אנחנו נדחיק את מה שאנחנו אומרים עכשיו, אנחנו אף פעם לא נוכל להיות בטוחים שההפך שלו נכון, כי לא ביטלנו את כל הצדדים. רק אם תבטא את כל הצדדים, רק אז תהיה בטוח שמה שאמרת נכון. אם אתה מפחד לזהות עם איזה מחשבה, אתה אף פעם לא תהיה בטוח שבשום דבר. כי אתה אומר, רגע, אבל אולי זה נכון. אז בוא נבדוק, אני מתבונן. אני לא אמרתי לו לריב, אמרתי לו, תנסה להבין, אני לא אמרתי לו שום דבר. אני רק, בוא נתבונן, אנחנו מתבוננים. בוא נדבר עלייך לדוגמה, בוא ניקח את הבעיה שלו, נעביר אותה אלייך, בסדר? את נגיד כועסת, את אומרת, זה גורם לך נזק. איזה נזק גורם לך כעס? לחץ דם גבוה. אז מה הבעיה בזה? זה לא בריא. ומה הבעיה בזה? שזה לא בריא. לא הבנתי מה הבעיה בזה. מה, זה כמו לדוגמה, אם עכשיו נגיד היא הייתה יושבת לדרך, אומרת לך, החולצה שלך מכוערת. למה? כי זה בצבע סגול. את אומרת לה, אבל למה זה מכוער? כי זה בצבע סגול. את אומרת לה, הבנתי שזה בצבע סגול, אבל למה זה מכוער? מה זאת אומרת למה זה מכוער? כי זה בצבע סגול. אבל את לא אומרת על זה כלום, מה? כן, היא מעדיפה להיות בריאה מה שאוכל. יפה, אז מה הבעיה? הבעיה היא לא בזה שזה לא בריא, הבעיה בזה שאני מעדיפה להיות בריאה ולא חולה, נכון? זאת אומרת, איפה הבעיה? לא בבריא לא בריאה, אבל בזה שאת אומרת, אני לא, אני רוצה להיות בריאה, הכעס גורם לי להיות לא בריאה, ואז יש בעיה. זאת אומרת שאם ניקח את הרצון שלך להיות בריאה ונחבא אותו, אז אין בעיה. נכון? את האמת. כן. אז מה הוא אמר? הוא אמר שכשהוא כועס, זה נגרם לנזקים. למה נגרם לנזקים? כי משהו מסוים, אמרתי לו, תגדיל את המשאבים, אז לא יאכפת לך שיש נזקים. אלא מה, בוא נמשיך את הרעיון, אלא מה, שכמה שהוא לא ינסה להגדיל את המשאבים, המשאבים שלו מוגבלים, והכעס יכול לגדול, וכו' וכו', ולכן, הדרך, ולכן, אני אומר שאתה עדיין צריך להגדיל את המשאבים. אין פטנט אחר, אתה רוצה לצאת מהכעס, אתה חייב להגדיל את המשאבים. משאבים של מה? של היכולת שלך לספוג את עלויות ה... להיות ספוג את העלויות. תקשיב, הכעס תמיד יהיה קיים. חוויית החיסרון תמיד תהיה קיימת. תמיד אני תכעס על משהו, תמיד אתה קיים, פירושו אני, לא אני, פירושו כעס חיסרון. איך שלא צועק את הגלגל. אם לא תכעס על זה, תכעס על משהו אחר, ולא משנה איך צועק את הגלגל. אתה חייב להגדיל את המשאבים. ואיך אתה מגדיל את המשאבים שתוכל לספוג כעסים שלא יפגעו בך, אתה צריך עכשיו. הקטע הוא שהמשאבים מוגבלים. עכשיו אתה צריך להגדיל את המשאבים שלך לגודל אינסופי. אם היו לך משאבים בלתי מוגבלים, אז לא היה לך בעיה. ואם היו לך משאבים בלתי מוגבלים וגם כעס בלתי מוגבל, גם אז אין בעיה, אז זה השתברות. אבל בכל מקרה, בעיה לא יכולה להיות כשאתה באין סוף. אם יש לך אין סוף משאבים, לא יכולה להיות לך בעיה. זה או שאין בעיה או שיש לך יתרון. עכשיו, מה זה אומר להגדיל את המשאבים שלך לגודל אינסופי? הכוונה לדוגמה להיות אלוהים. מה זאת אומרת? אתה אומר, אני כועס. זה פוגע בי. תשובה, תגדיל את המשאבים שלך לגודל לסופי. מה זאת אומרת? זאת אומרת, תביא את עצמך למצב שתמיד יהיה לך טוב מבפנים, ואז אם תמיד טוב לך מבפנים, אז שום דבר לא יכול לפגוע בך. ממילא אתה כנראה גם תכעס פחות.
אוקיי, אבל זה כבר ממילא. אבל אתה חייב לצאת מהלופ. תבין, כי אם אתה עכשיו תהיה במלחמה עם הכעס, אז יהיה לך נזק מכיוון אחר. כי אתה תגיד, עכשיו אני לא כועס, ואז זה עולה לי ביוקר בלחץ דם, כי הכעס נשמר בתוכי. זה לא מלחמה, הוא יכול לקבל את הכעס, הוא לא חייב להילחם בו. אז הנה, הוא לא נלחם בו, וזה גורם לנזקים. אם הוא ינסה לארגן את הכעס, אם הוא ינסה לכעוס בצורה לנהל את הכעס, ניהול כעסים, אם הוא ינסה לכעוס בצורה הגיונית, גם לזה יש עלויות. כי גם זה אומר להילחם עכשיו בעצמך. נכון או לא נכון? זה ללמד את עצמך. אבל גם ללמד את עצמך זה עצבים. נכון? תראי. היה הכי טוב. שנייה. היא מנסה ללמד מישהו אחר משהו. ותראי כמה עצבים זה יוצר אצלה. הוא עוד בחוץ. אתה אומר, בוא תנסה ללמד את עצמך משהו. הוא רגיל מגיל אפס לכעוס. אז אומר, אתה תנסה ללמד את עצמך לא לכעוס או לכעוס אחרת. אתה יודע כמה משאבים נפשיים הוא צריך כדי ללמד את עצמו? אתה יודע כמה עצבים בדרך הוא יעבור כדי ללמד את עצמו לכעוס אחרת? זה לא כזה קשה. לך. הוא קשה לו אולי. למרות שזה תמיד קשה. יכול לעשות. יכול לעשות הרבה דברים, אבל זה גם יש לזה עלות. לכל דבר יש עלות. גם לכעוס, מה את מציעה לו? מה הפתרון שלך? לקבל את הרגש הזה, כל פעם שזה... ואם הוא לא מצליח? ואם הוא לא מצליח? להתאמן על זה. אם הוא לא מצליח, קשה לו. הוא ניסה להצליח. לא עובד. לא עבד לו. מה לעשות? הוא אומר, אני בא לי לכעוס ולהתפרץ ולקלל את הבן אדם השני. לא מצליח להתגבר. מה את מציע לעשות? לא יודע, יכול להיות שפתרון אחד זה תקלל אותו. פתרון שני זה אל תקלל אותו. אבל אם הוא לא מקלל את, אם הוא לא מקלל את השני, אז כל העצבים שלו השני יוצא על עצמו. זה גם שניהם קשה. אם אתה ממש עצבני על מישהו ואתה לא כועס עליו, אז אתה מוציא את העצבים לתוכך פנימה. לא, אתה לומד לקבל את זה. אבל אם הוא לומד לקבל אותו, אז הוא כבר יכול ללמד לקבל את השני. את מה הוא לומד לקבל? אבל הוא לא מסוגל לקבל, לא מסוגל לקבל. אני רוצה לכעוס עליו. אבל הוא לא יכול לקבל את פעם, כי הוא כל הזמן כועס על עצמו. אז במקום שהוא לא בוחר, אם הוא מגיב בצורה כזאת, אז הוא לא בוחר את הרגש שלו. זה מה שהוא מתלונן. הוא אומר, אני חווה שאני לא בוחר את הרגש שלי. הוא אומר, אני חווה שאני חייב לכעוס עליו, לא יכול לשלוט בזה. מה עושים? ללמוד. הוא לא מצליח, הוא אומר, ניסיתי, לא הצלחתי. הוא בעצם כועס בעצם, הוא בעצם כועס על עצמו. הוא בעצם כועס על דבר מסוים. זה נושא, שנייה. זה עניין אחר. אבל כעיקרון, להילחם בעצמך זה לא פתרון. זה מה שאני בעצם בא להגיד. אם מה זה, מה נעשה? אל תילחם, בוא תילחם בעצמך. במקום לקלל אותו, תקלל את עצמך. יש לו קלל אותו. לנהל את הכעס, לדעתי פעולה על אימא כלפי עצמך. כל פעולה זה פעולה, כל דבר שאתה לא בזרימה, אתה לא בזרימה, ילד קטן בא לו לכעוס, הוא כועס. תקחי את האריה לדוגמה, אריה אינסטינקטיבית, בא לו לקפוץ ולדחוף אותו, ואומרת לו, למה אתה טורף? תהיה בעדין. אבל זה לא הטבע שלו, הוא בטבע שלו עכשיו רוצה לטרוף, לחנוק לרוב. זה לא הטבע שלו. עכשיו, אלא מה? אנחנו לא חיות. אז מה את? בני אדם. אז אם את בני אדם, למה קשה לך, למה את מתנהגת, למה בני אדם מתנהגים כמו חיות? כי יש להם טבע חייתי, נכון? הטבע האינסטינקטיבי, ילד קטן שלוקחים לו משהו ומצבנים אותו, הוא צועק, זה הטבע שלו. ואת אומרת לו, לא, תשנה את עצמך. נכון, תתעלה על ה... תתעלה, אבל להתעלות זה מלחמה. זה לא נכון, זה לימוד. אבל לימוד... זה טכניקה. אבל זה טכניקה שיש לה עלויות. מה העלות של הטכניקה? שהיא מדחיקה בתוך החצון, אתה צריך לכעוס. יש לך חצון לכעוס, אתה צריך לדחיק אותו, לדכא אותו. לנהל אותו. אתה לא יכול לכעוס איך שאתה רוצה, אתה צריך לכעוס בצורה נכונה. כי אם אתה מטפל בזה בצורה מבוקרת... תני דוגמה, לדוגמה. לדוגמה, סתם. מישהו קילל אותך. מישהו קילל אותי. ואת בא לך לקלל אותו חזרה. כן, אז אני מתעלמת ממנו, הולכת שנייה הצידה, מרגישה את הכעס בגוף שלי, נותנת לו מקום, מקבלת אותו, כאילו, שולחת לשם אכלה, קבלה, אור, כאילו זה משתחרר. אז למה? אני חושב בגוף שלך שזה משתחרר. אבל מה לא משתחרר לעולם? הרצון שלך לקלל אותו בחזרה. הרצון הזה ילך ויתמעט ככל שאתה תלמד להגיב בצורה אחרת. יתמעט, אבל לא ייעלם, נכון? כי תמיד אתה אומר, הלוואי שיכולתי לקלל אותו בחזרה ושלא קורה לי שום דבר. תמיד יש בתוך אחת הרצון, למה אני לא יכול לקלל אותו בחזרה? למה אני צריך ללכת לפינה ולחבוט את הקר? הנה, יש את חירה. נכון, אבל... אני אקלל, אני אקלל.
אבל אתה אומר, אבל אתה אומר, אבל למה אתה צריך להגיד לי שאני לא יכול לעשות? אתה אומר, אני רוצה להוציא את העצבים החוצה, למה אני צריך פנימה? למה אני עכשיו צריך ללכת הצידה, להכין את הכעס, לחוות אותו בגוף? מה אמרת? אז מה אני אומר? אני אומר להם, תקלל אותו, ושהוא קרא אותך חזרה וזה יכנס עוד יותר, אז תכיל את זה בגוף. תגדיל את המשאבים של הספיגה שלך. אבל לפני מה אני אומר לו, קודם כל בעיקרון, מה את אומרת לו? את אומרת לו, יש בתוכו שני כוחות. כוח אחד אומר, אני לא רוצה לכעוס, כוח אחד אומר, אני רוצה לכעוס. עכשיו את אומרת, בוא נעשה ביניהם שלום. בוא ננסה להגיד לו, אין בה תכעס, אבל בצד. בצורה מבוקרת. נכון, אבל מה הבעיה בזה? שכשאנחנו אומרים לו, תכעס בצורה מבוקרת, אנחנו בעצם מדכאים את הכוח שבתוכו שרוצה לכעוס בצורה לא מבוקרת. כמו שאת בעד לכעוס בצורה מבוקרת, גם בתוכו יש כוח שאומר, אני רוצה לכעוס בצורה מבוקרת, אבל יש גם כוח שאומר, אני רוצה לכעוס בצורה לא מבוקרת. מה עם הכוח הזה שרוצה לכעוס בצורה לא מבוקרת? מה איתו? מרגיש התנגדות. הוא אומר, לא, למה אני לא יכול פעם אחת לכעוס כמה שבא לי? אני חושבת שבתהליך הזה, אז האנרגיה הזאת מותמרת. למה? כמו שאמרתי, לקבלה, להכלה, למשהו... אבל מה קורה עם האנרגיה שרוצה לא להיות מותמרת? אז מה את אומרת? לא תדחיק, תתמיר את זה, תעלים את זה למשהו אחר, תמיס אותו, תמסס אותו, נכון? אבל אז הוא לא יהיה בן אדם שלם. למה הוא לא יהיה בן אדם שלם? כי יש בתוכו כוח שנעלם. אבל הוא רוצה גם לבטא כעס. שיבטא כעס בספורט וב... אבל הוא רוצה לבטא כעס על השני. ככה הוא רוצה, זה בראש שלו, ככה בא לו. אין לך פתרון? לא. יפה, נכון. אני אוהב את האמת. תעצור, כן, עכשיו היה שנייה. רגע, תעצרו. הנושא פשוט, אם אתה תקלל מישהו, אתה תרגיש רע, ואם לא תקלל מישהו, תרגיש רע. אם תכעס בצד, תרגיש רע, ואם לא תכעס בכלל, תרגיש רע, ואם תכעס קצת, תרגיש רע, ואם גם תכעס בצד, תמיד אתה דוחק את השני. אם תהיה אלים יש לזה עלות, ואם לא תהיה אלים יש לזה עלות, ואם תעשה איתו שלום יש עלות ויתור, ואם מה שאתה יוצא יש עלות. לכן אתה צריך להגדיר את המשאבים, את יכולת ההכלה שלך. אתה צריך כיפת ברזל. מה זה אומר כיפת ברזל? שלא משנה כמה יורים עליך, זה מבחינתך אף בשמיים אפילו לא נופל עליך הפסולת. אפילו הפסולת לא נופלת עליך. מה הנמשל? אתה צריך לפוצץ, יש בכיפת ברזל, יש עכשיו מערכת שנקראת כיפת ברזל. אבל יש מערכת יותר מתקדמת או שונה, שהיא מפוצצת את הטילים מחוץ לאטמוספירה. אז אם זה מחוץ לאטמוספירה, זה לא מפריע לאף אחד. אבל זה רק שהטילים הם מחוץ לאטמוספירה. אבל יש מערכת חדישה, שפתחו אותה בעוד 100 שנה, שכשיורים טיל, אז או שזה לוקח את הטיל מחוץ לאטמוספירה ומפוצץ אותו שם, או במילים אחרות זה מפוצץ אותו, אבל לוקח את האנרגיה הזאת וזורקת אותו ליקום מקביל, ואז שום פסולת לא נופלת עליך. אתה צריך להגיע לכזאת רמה של כיפת ברזל, שיהיה לך משהו בתורך כל כך פנימי, שלא משנה כמה יורים בך, חצים, ריקושטים, אתה מבפנים, אתה כאילו נמצא מחוץ למשחק. תבין, זה רבי נחמן אומר, חוכמה מאין תימצא, שמישהו חכם, הוא משים את עצמו כאילו הוא לא בעולם. אתה צריך להגיע לחוויה שאתה יכול להיות בחוץ. שקוף. אובייקטיבי. לא, לא. לא, לא. בחוץ.